שלום, כאן רונן מאתר גאדג'טי, ואיתי היום המייזו 16, הגרסה החדשה של חברת מייזו, מכשיר הדגל שלה לשנת 2018, בפתיחת קופסה. אפשר לראות כאן שהקופסה לא שונה ממה שראינו לדגמי המייזו 15, שהושקו יותר מוקדם השנה, רק שפה מדובר במכשיר דגל אמיתי, ואנחנו תכף גם נעבור על המפרט שלו בקצרה. אפשר לראות כאן מאחור קצת את הרישומים, אפשר לראות שהגרסה הזאת כוללת 8 גיגה בייט רם ואחסון של 128 גיגה. זו הגרסה הרגילה של מייזו 16 ולא גרסת הפלוס, ככה שמדובר במסך של 6 אינץ', מסך גדול יותר ממה שקיבלנו במייזו 15, אבל עדיין לא גדול כמו המייזו 16 פלוס שמגיע עם מסך הרבה הרבה יותר גדול, אולי אפילו פחות נוח להחזיק ביד כמו שהיה דגם הפלוס של ה-15. גם אותו נראה עוד מעט כהשוואה, זה הדגם ה-15. ובוא נפתח את הקופסה, רק אני אתן קצת איזשהו דגש לפני כן, בגלל שבישראל פותחים את הקופסאות של מייזו שאנחנו מקבלים כדי להדכן לגרסה התואמת לישראל, זו שתימכר לכם בחנויות. אז המכשיר נפתח, יכול להיות שהוא יכיל איזה סימנים, אז אנחנו רק מזהירים מראש, אבל הוא חדש לגמרי, לא נעשה בו שימוש פרט לעדכון התוכנה הזה. אז בואו נתחיל. אם נסיר כאן את הקופסה, נוכל לראות כאן את המכשיר ארוז בצבע הלבן, או יפה. נעשה לו איזושהי הדלקה מהירה ונשים אותו בצד לרגע, ונראה מה עוד מסתתר לנו בקופסה. יש לנו כאן שני תאים. הראשון עבה למדי, ונראה מה הוא כולל. אז ככה, אני רואה שיש לנו פה כיסוי, כן? בוא נראה. זה כיסוי פלסטי, מקווה שאתם שומעים את זה, שעוטף את המכשיר. אפשר לראות שהוא מגן כאן על הפינות, טיפה מקדימה, שבצדדים לא תהיה לנו הגנה מרבית. זה כיסוי שנועד לגב בעיקר, נחמד, שקוף גם. יוכל לאפשר לנו ליהנות מהעיצוב של המכשיר, שבקושי רואים את הכיסוי הזה. נחמד, נשים אותו בצד. יש לנו פה ספרי הוראות, כבל USB Type-C לטעינה, ואני משער שהקופסה השנייה פה מכילה את המטען עצמו. סיכה למגירת סים, אנחנו רואים אותה פה, והמטען. זה הכל, מתן שמתאים לישראל, בוא נוציא אותו רגע. המתן הסטנדרטי של מייזו, הוא תומך בטעינה מהירה כמובן, שזה תמיד נחמד. בואו ניגש למכשיר עצמו, נקלף כאן את האריזה, ונראה, אני מאוד אוהב את העיצוב הלבן הזה, נראה די מרשים. בואו נראה אותו בהשוואה לגודל של המייזו 15, גם הוא בגרסה הרגילה. אפשר לראות שהוא טיפה יותר גבוה, שזה הגיוני, מסך 6 אינץ' מול מסך של כמעט 5.5 אינץ' במייזו 15. בואו נראה אותה מאחור. אפשר לראות כאן את העיצוב הלבן מול השחור. האמת, אני אוהב בדרך כלל צבע שחור, אבל הלבן הזה נראה די טוב. אנחנו יכולים לראות כאן את המצלמות שהמערך די דומה, אפשר לראות כאן את הריבוי של נורות LED, שתי מצלמות שאפילו ההגדרה הטכנית שלהם היא די זהה, 20 מגה פיקסל ו-12 מגה פיקסל, שגם במצלמה הקדמית כאן, שנמצאת פה בפינה, מול המייזו 15, מדובר במצלמה של 20 מגה פיקסל, שצריכה להפיק תוצאות טובות אם זה יהיה משהו כמו שקיבלנו במייזו 15, שהיו די מרשימות. אז נעשה כאן איזושהי הגדרה מהירה, נדלק על כמה תפריטים ונמשיך משם. אז אחד הדברים המעניינים יותר במכשיר הזה זה קורא טביעות האצבע שנמצא על המסך. הגענו פה להגדרה של האפשרות הזאת, ואנחנו פשוט נריץ אותה ונראה איך היא עובדת. אז הם מבקשים איתנו לשים את האצבע על המסך, וההגדרה היא כמו הגדרה של טביעות אצבע רגילות שאנחנו רגילים אליהם מכל מקום אחר. אנחנו נעשה פה את ההגדרה הזאת, קצת לוקח הרבה זמן, אבל אנחנו נעבור את זה בשלום. תפוס את כל הצדדים, אפשר לראות שהחיישן פה מואר, זה נחמד מאוד בשביל ההגדרה הראשונית. ועדיין לא סיימנו.
עוד קצת, ונקווה שזה גם יעבוד כמו שצריך. אז הנה ההגדרה הושלמה, ועכשיו אנחנו נמשיך ונראה איך המכשיר נראה בסופו. אז אפשר לראות כאן את משק המשתמש של מייזו, הפליימי. בוא נראה רק איך עובד קורא טביעות האצבע, כי זה מאוד מעניין אותי. אפשר לראות כאן שסוגרים את המסך, אפשר לראות את הסימול הזה שנמצא כאן, אני אשים את האצבע. אני רואה שזה לא מהיר כמו שציפיתי שזה יהיה, דורש נגיעה קצת יותר ארוכה מהרגיל. בוא נעשה שוב לחיצה קצרה ונראה מה יהיה. לא. אז קורא טביעות האצבע עובד טוב, הוא עובד מהר, אבל הוא לא עובד מהר כמו קורא טביעות אצבע שאנחנו רגילים מהם שמצאים בגב המכשיר או בכפתור בית שכבר אין כאן. צריך נגיעה, סליחה, לא לחיצה טיפה יותר ארוכה של פחות משנייה אני מעריך, אבל יותר זמן ממה שלוקח בנגיעה קלה שעושים במכשירים של המייזו 15. אפשר אפילו לראות את ההשוואה בין קורא טביעות האצבע הרגיל לבין טביעות קורא האצבע על המסך פה, בין שני המכשירים. רואים מי נפתח יותר מהר, המייזו 15 עם החיישן הקלאסי יותר. זה עובד מהר, זה נוח להשתמש בו על המסך, אבל לא עובד מהר עדיין כמו קוראי טביעות האצבע הסטנדרטיים. אז אפשר לראות פה בראש המכשיר רמקול, כאן משתמשים באפרכסת, זה גם משמש כרמקול נוסף בסטריאו, בנוסף לרמקול כאן למטה. אפשר לראות כאן את חיבור האוזניות למי שרוצה לחבר אוזניות, ואת חיבור ה-USB-C. מערכת ההפעלה שמגיעה עם המכשיר הזו היא פליימי של מייזו, פיתוח של ממשק משתמש הצבעוני שאנחנו כבר רגילים אליו מכל הדורות של החברה, זכה לשיפורים קלים מדור לדור, כשהגרסה האחרונה פליימי 7 לצערנו עדיין לא על המכשיר הזה, אבל יש פה עדכון גרסה לאנדרואיד 8.1 כמו שאפשר לראות פה, גרסה פליימי 6.894. קצת קשה לי להבין למה החברה עדיין לא העבירה אותנו לפליימי 7. זו גרסה שהושקעה עוד עם המייזו 15 לפני יותר מחצי שנה, ולא מובן למה עדיין לא הגיע למכשירים האלה שלנו. המצלמה, כמו המצלמה של המייזו 15, מאפשרת לנו לבצע את הזום של כפול 2 וכפול 3. אנחנו רואים פה את המתאם שלי של אסוס למקבוק. סך הכל מצלמה שצריכה להיות נהדרת, אם היא דומה, ובהגדרות שלה היא דומה למייזו 15. מצלמות של 20 ו-12 מגה פיקסל, כמו שהזכרתי קודם. מצלמת סלפי של 20 מגה פיקסל, שצריכה לתת לנו תמונות די עשירות בפרטים. אנחנו נקווה לראות תוצאות יפות שמייזו הכניסה פה, בעיקר עם המעבד החדש, ה-845 של קואלקום. סך הכל מכשיר עם מפרט מצוין, כאמור הסנאפדרגון 845, יש לנו כאן את זוג המצלמות בגב המכשיר, עתירות פיקסלים, המצלמה הקדמית עתירת פיקסלים, 8 גיגה בייט זיכרון רם, 128 גיגה של אחסון בדגם הזה שקיבלנו, הוא קל מאוד, הוא נוח מאוד לאחיזה, שזה מה שאהבתי במייזו 15 עם ממדים קטנים, הוא טיפה יותר גבוה אבל עדיין די נוח לאחיזה, אולי יהיה קשה קצת יותר להגיע לחלקים העליונים במסך, אבל זה בסדר, בסך הכל. אנחנו נבדוק אותו בסקירה המלאה לעומק ונסיק את המסקנות שלנו, אולי גם מול הדגם הקודם בסדרה. ועד כאן, אני הייתי רונן עם המייזו 16 בפתיחת הקופסה. להתראות.